את ראשו של הגלבוע משהו צבע אדום. מן הלול מודיע גבר כי העיר היום. בת 60 פוקחת עין ונועלת נעלה, יום גדול ממתין בפתח, זה היום שלה. יום גדול עומד בפתח, יום צעיר וחדשני, מגהצו את קמתיה ומוחת שני. אני נוסע ומדיד על מאיה ומניה, ואך נפשי עוד הומיה מהמצדה של הזריחות. ירושלים בסליחות. מזל את הסבתא דלה, מאחלים לך עוד המון המון שנים של אושר, וכשתיגמר הקורונה גם חיבוקים ונשיקות והמון נחת מהילדים, נכדים ונינים שלך, ושתמיד יישארו בפריים בזמן שאנחנו מקליטים ברכות. היי סבתוס, סבתא בלה יקרה, אנחנו אוהבים אותך המון, מאחלים לכם הולדת שמח, המון מזל טוב, מאחלים לך רק בריאות וטוב, שתמשיכי להיות מאושרת ומלא נחת מהנכדים ומהנינים, כי יש המון מהם כבר וצריך להשתלט עליהם איכשהו. נשיקות, אוהבים אותך המון, מזל טוב. תריס ארבנים של אוספים ביחד. הרבה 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 בריאות, מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך, אנחנו מוסרים לך מענה נשי. אוהבים ותהי בריאה, אנחנו אוהבים אותך. בין התפילות לנדרים. מזל טוב ליום הולדת. גיל 90, מספר גדול אבל זה קטן עלייך. אני מאחלת לך המון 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 בריאות. שרק תזכי לעוד עמפות מלא ממני אלייך, 12 לאוגוסט, זה קטע, קטע מהחיים. מואח, אוהב אותך. ליום הולדת ה-90 שלך, עוד הרבה הרבה שנים של אושר, ודאגה לנכדים ולנינים ולכולם. אוהבים אותך, את הסבתא מספר אחת. תגיד משהו רז. אבל אמרתם שאני אגיד משהו. אתה את הברכה. עכשיו אתה. במי, אילה.
רגע, יובי, תגידי שם, סבתא. מזל טוב. מזל טוב, חצי ואחרי כזה טוב. לא, תברך יפה. עוד פעם. מזל טוב, ג'ילה. מה? טטה. תגידי שלום לסבתא. תגידי לסבתא נשיקה. חיבוקה. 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 וביי ביי. כאן זה בית, כאן זה לב, ואותך אני לא עוזב. אבותינו השורשים, ואנחנו הפרחים, המנגינות, שבט אחים ואחיות.